מה שאנחנו בעצם רואים פה מאחוריי, אלה הכוחות המיוחדים של המשטרה הרוסית, שבעצם פרוסים פה בכל מרכז העיר, ואנחנו יכולים גם לראות פה באוויר מסוק. אני נמצא ממש ליד הכיכר האדומה, ליד גני אלכסנדר, אפשר לראות פה את העלייה לכיכר האדומה. כרגע אין פה התקהלות, אבל הייתה פה עד לא מזמן ופיזרו אותה בכוח מאות שוטרים. צריך לומר, בהפגנות שמתרחשות היום במוסקו משתתפים 7,000-8,000 בני אדם, ויש מאות עצורים. נראה שהעוצמה של ההפגנות והגודל שלהן כנראה תפס פה קצת את הרשויות לא מוכנות, אבל בכל זאת אנחנו רואים מאות, אם לא יותר, כוחות גדולים מאוד של יחידות לפיזור הפגנות ומשטרה רגילה פזורים פה בכל רחבי מרכז העיר. אנחנו יכולים לראות אולי מאחוריי, שם קדימה, את רחוב טברסקאיה, לא כל כך רואים אותו. גם שם יש שוטרים שפרוסים בכל מקום, וזו תמונת המצב כרגע. סך הכל שקט.